האם אתה המרפאה היחידה שמקבל חולי סכרת? לא, אנחנו לא, אבל אנחנו בין המרפאות היחידות שמטפלות במטופלים חולי סכרת, שמופנים אליהם מטופלים מבתי חולים ציבוריים וגם רופאי סכרת. היום, ואני שמעתי את זה מהרבה לקוחות שאומרים לי אפילו באזורי באר שבע והסביבה, רופאי הסכרת ממליצים ללקוחות שיש להם את הסכרת ויש להם צורך לבצע טיפולי שיניים, ללכת אך ורק לטפל אצל דוקטור אלבז או במרפאה של דוקטור אלבז, כי הם יודעים בדיוק איך להתנהל עם המורכביות של הנסיגת חניכיים בזמן מחלת הסכרת. אתה יודע שאנחנו בין היחידים בדרום שמטפלים במטופלים כאלה? באנשים חולי סכרת. לא רק. אנחנו עכשיו מדברים על סכרת, אבל נדבר בכללי. יש הרבה מטופלים שיש להם טיפולים מורכבים, בריאותיים, מצב קשה, גם מבחינת הלב, מבחינת הסכרת, אוסטיופורוזיס, נסיגת עצם, בעיות עצם, אי צפיפות עצם, מחלות לב שצריך להתמקד איתם. אנשים יש להם בעיות קולון, בעיות קרון דיזיז, שזה משהו חדש גם. יש מטופלים שלוקחים תרופות ביולוגיות אחרי סרטן, שהרבה מרפאות יגיד להם שאתם לא יכולים לעבור טיפולי שיניים, ואנחנו מטפלים ומצליחים. אנשים יוצאים עם שיניים. ועוד יותר, אנחנו גם שומרים מאחורי קלעים על בריאות המטופל דרך הרופא המטפל בבית חולים שלו.